שלמה בר שביט, הילד הנצחי של הבימה. לאחר ילדות מלאה בטלטלות ונדודים מגיע בר שביט הצעיר לבית הספר הדרמטי של הבימה, ואפשר לומר שבאותו היום שלמה נולד מחדש. אני נולדתי בהבימה. תוך זמן קצר מתגלה הכישרון המתפרץ, וברור לכל כי הקריירה של הנער המוכשר עומדת להמריא. שלמה זוכה לתפקידים רבים ומשאיר את הצופים פעורי פה. בין היתר שלמה משחק את בנם של מסקין ורובינה בהצגה בערבות הנגב, שזוכה לתעודה ציבורית רבה. בשנת 53 הנהלת הבימה מקבלת אותו כחבר קולקטיב. ניסה על גלי ההצלחה, שלמה לא עוצם עין, הוא מתקדם במרץ מתפקיד לתפקיד. מטרתו של בר שביט ברורה, להפוך להיות המלך הבלתי מעורער של התיאטרון הלאומי. אני אטביע ספנים יותר מהוריקן, ולא אכבוש הכתר, אני אתלוש אותו. עם השנים אכן הופך שלמה לאחת הדמויות החשובות בתולדות הבימה. הוא מנהל את התיאטרון ונמנה עם הוגי החוזה הקיבוצי. הכישרון והמרץ של בר שביט לא עוברים עם הגיל, וגם בגיל גבורות ממשיך בר שביט למלא אולמות ולקבל את אהבת הקהל. בימים אלה מלאו לי 80. נו רבותיי, מחיאות כפיים 80. את הפרס היוקרתי הזה אתה מקבל היום עם חיבוק על בערבות הנגב, שייקספיר, קזבלן והדיבוק, ועל עוד כ-200 תפקידים שמילאת מאז ימי הצ'יזבטרון, וספרנו למעלה מ-16,000 הופעות בתיאטרון, לא כולל אלפי תסקיטי רדיו וקונצרטים. שאלו את לורנס אוליביה אם לא היית שחקן, אז מה היית נהיה? אז הוא אמר... גנב. כן. מה אתה היית נהיה אם לא היית שחקן? אני הייתי רוצח. בשבילי התיאטרון הוא ריפוי בעיסוק. אני רוצה את אמא שלי. הייתי ילדון של ילד שובר לי את הלב. אני הרוס, אני מבוסס.